יואל מרשק, שלום, לילה טוב לך. ערב טוב לך ולכל הצופים. מתנועת פנינו לשמש העולה, לשעבר רכז המשימות של התנועה הקיבוצית. קודם כל, מה אתה אומר כשאתה רואה את התמונות האלה אתמול ממשרדי רשות ההגירה? ראשים קרוטים, דם. נורא. מפה אני מגנה את התופעות האלו, שיש בהם סממן של אלימות, של פגיעה, אפילו אתית מוסרית באנשים, בטח ברשות ההגירה. אין לזה שום קשר למאבק על הישארות הפליטים כאן. רגע, אבל למה צריך להתפלא שדברים כאלה קורים, אם כל השבוע אנחנו שומעים שאנחנו שולחים פליטים למותם? אז טבעי שאנשים מבטאים ככה את הכאב שלהם אל מול השקר הזה. יפה, עם אותם מנהיגי פליטים שאני בקשר, ידם לא בעניין, בדקתי היום, ואני מגנה בכל החריפות את התופעות האלו. אין לזה מקום, המאבק צריך להיות בדרך שונה לחלוטין. למה צריך להיות מאבק קודם כל? אם אנחנו כבר נמצאים אחרי... תן לי רק להשלים את השאלה. אם אנחנו נמצאים אחרי סדרת החלטות של הממשלה, שאושרה גם בסופו של דבר בבגץ, שיגורשו מכאן בסופו של דבר אך ורק כאלה שהם מאגרי עבודה. למה צריך מאבק? קודם כל, האנשים שעומדים להיות מגורשים, מגורשים למדינה השלישית, לא למקום שמהם הם באו, וואנדה. למה לא מציגים לנו את ההסכם של קבלת הפליטים במדינה? כי הוא סודי ומורכב, הוא הוצג לבגץ, ובגץ אישר אותו. סלח לי, כן. הם במדינה שם מכחישים את זה, שהם קיבלו שיש הסכמה שהם יקלטו את הפליטים. אנחנו יודעים שכל פליט שיגיע לשם, ישר מסדרים אותו בצבא, לא טווח של שנים. אז תסמע מה אתה אומר את זה, יואל. קודם כל נמצאים פה, יש לנו ויכוח שנמצאים כאן, אבל עשרות אלפי מאגרי עבודה שצריך לגרש מכאן. תאפשר לי רגע אחד לגבי רואנדה. אני אסביר. מי שיסע לשם, טוס לשם, גם את הכסף, זה $3,500, יש הערכה שזה ישלל ממנו, יגייסו אותו לצבא. יש כאלו שהגיעו לשם ונרצחו. יואל, יש שם נציגים של מדינת ישראל שמלווים את כל התהליך הזה. סליחה, כל התהליך הזה אושר על ידי בג"ץ. כאן בארץ בחודש האחרון, עומד בתנאים של החוק הבינלאומי. אז אני שואל אותך, באמת, נגד מה אתם מלחמים? התאבדו ארבעה פליטים בחודש האחרון, רק מתוך חשש שיעלו אותם בכוח למטוס. עכשיו, מדינת ישראל מציעה להם שתי אפשרויות. או בכלא, או תעלו על המטוס. סלח לי, לפני חודש ימים, יש פסיקת בגץ על מטראז' כלפי אסיר. ומתברר שאנחנו במקום... זה לא רלוונטי לעניין. זה רלוונטי, לא, זה לא רלוונטי. כי איפה יעשרו אותם בית זה לא רלוונטי. להם... איפה הייתם עד עכשיו? אני באמת שואל אותך, איפה הייתם עד עכשיו? קודם כל, אני התגייסתי לעניין רק לפני שבוע ימים. למה? והייתי... כי הייתי במקומות אחרים. אני הולך בעקבות הקולות שקוראים לי. שקראו לי... התגייסתי לנושא. תגיד, ולא שמעת את הקולות של תושבי דרום תל אביב, נניח, בעשר השנים האחרונות, חושב, הכאב שלהם, מה שעובר עליהם שם בשנים האחרונות? המצוקה בדרום תל אביב היא מצוקה אמיתית, שצריך לפתור אותה, אבל אחרי הראשון לאפריל. עכשיו אנחנו צריכים לגרום... למה אחרי הראשון לאפריל? למה לא לפני עשר שנים כבר לעזור להם המצוקה הזאת? לא, כי אני רוצה להראות... אתה יודע מי גרם למצוקה הזאת? אני רוצה להראות... אותם אוטובוסים שהביאו את המסתננים מגבול מצרים, הביאו והנחיתו אותם בדרום תל אביב, כאמרו, אלו שכונות חלשות, הם שם יסתדרו. אל תהיה, אז הם יסתדרו, אל תהיה בטוח. אני רוצה להראות הם לך... הם יסתדרו וישתלטו למקום. אני רוצה להראות לך את רשימת לא ההחלטות בסדר. שלכם, רשימת ההחלטות שלכם לא, לא מיום שישי האחרון. התכנסתם בפורום מסוים, נכון? התכנסתם בפורום מסוים, והחלטתם שאם הגירוש הזה יצא אל הפועל, אתם מתכוונים להסתיר מסתננים. אין את המילה להסתיר. אז מה כן? זה, הלהסתיר, זה אולי התקשורת אוהבת את המילה הזאת. בשום אופן לא. הכל על השולחן. שמעתי את יוסי אדלשטיין, אני אתן לו את התוכנית יום לפני הגירוש, במידה ולא יהיה משא ומתן. עם הפליטים. למה צריך לנהל ולא... את המסע ומתן? יש החלטה של בגץ, בגץ אישר את כל התהליך הזה. מפני שאנשים באמת צוקה, הם כן. אנשים, הם בני אדם, כואב להם משהו, הם מפחדים. אנחנו מודעים לכך שאם יטיסו אותם או לכלא, מי אמר לך שהם מפוחדים אם בשנה האחרונה? בר... רגע אחד. יושב... רגע, בשנה רגע, האחרונה, סליחה. יואל, אבל זה לא נכון, אתה מטעה את הציבור, כי יש אלפים, יש אלפים שעזבו את ישראל להסתיר. מרצון. יש אין אלפים... תוכנית להסתיר. יש אלפים... אין צורך להסתיר. אבל אתה לא נותן לי לשאול את השאלה. כל... יש לא, אלפים שעזבו מרצון את ישראל בשנה האחרונה, ורוצים שעוד אלפים יעזבו עם התנאים המיוחדים שמאפשרים להם לעשות את זה. אני אעזור לתוכנית שלנו. אין שום תוכנית להסתיר. הכל יהיה על השולחן. היום כבר יש לנו 1,500 משפחות שמוכנים לקלוט משפחות של פליטים. למה עכשיו אתם לא לוקחים פליטים מדרום תל אביב לקיבוצים? מסתננים מדרום תל אביב לקיבוצים? אם אתה מוכן, אתה שואל ואני עונה. אבל אם אתה שואל עוד שאלה, אתה מבלבל אותי.
קודם כל אני אסביר לגבי להסתיר. אין לנו שום כוונה להסתיר, הכל יהיה על השולחן, הכל יהיה בידיעה, המטרה היא להיכנס למסע ומתן. והיה ואין מסע ומתן, ונשארו הפליטים עם המצוקה, או מטוס ולהיות מושמדים, או לכלא, אנחנו יום יומיים לפני הראשון... מה זה, מה זה מושמדים? מה זה המילה הזאת? באמת, מה, אנחנו שולחים אנשים להשמיד אותם? אתה מוכן לאפשר לי? לא, אני אאפשר לך, אבל אתה לא יכול להאשים את מדינת ישראל שמשמידה אנשים? זה הם. אבל זה מה שאתה אומר, אבל אתה לא יכול להשתמש ברטוריקה הזאת. הם משדרים לנו את זה. אבל אי אפשר להשתמש ברטוריקה הזאת. הם משדרים לנו את זה, שהם יעלו למטוס, גורלם בכלל לא ברור. אתה מוכן לקחת היום אנשים מדרום תל אביב מסתננים ולשים אותם בקיבוצים, בקיבוצים שלך? אתה יודע, אם אתה היית מכיר את המציאות, היית רואה שיש קיבוצים שמוכנים לקבל, אין היום פליטים. אז למה לא לוקחים עד עכשיו? אין היום פליטים שרוצים לצאת מפני שהם גרים, יש להם עבודה, יש להם אוכל, יש להם חינוך לילדים. אנחנו מדברים פה... והם ממררים את החיים של תושבי דרום תל אביב. סליחה, אנחנו מדברים פה במידה ונגיע לנקודת, שצריך לעלות על המטוס הולכת לכלא, אנחנו נפזר אותם בכל הארץ, בבתים, בקהילות, שמוכנים לקבל אותם לשהייה, לאורחות, למספר שבועות, okay. שבמקביל, רגע, יתנהלו מסע ומתן. היות ואפשר, כמו שאמר יוסי אדלשטיין, המודיעין והכל, המשטרה תתחיל להתארגן, זה בסדר גמור. ואחרי סליטה. כל זה, יואל, כאדם שומר חוק, אנחנו... אני שואל אותך, איפה אני... ההחלטה של בגץ, תשמע, אחרי שכל התהליך הזה הוא שר? זה לא רק שאני שומר חוק, כן. אני מחנך לחוק, למשטר אז דמוקרטי. אז איפה בגץ בחוליות האלה אצלך? אני אסביר. כן. בגץ לא יכול להבטיח. הוא לא מבטיח שיראו כולם את ההסכם עם המדינה השלישית, יקבלו את הביטחון אישר, מה שיקרה ראה, שם. בחן את ההסכם אישר. הם לא ראו, הפליטים לא ראו. Mm-hmm. אנשים יעלו אותם בכוח, יש פה 37,000 פליטים. רגע. אתה מכיר אנשים אנחנו... שרוצים לעזוב מרצון מדינה נהדרת כמו מדינת ישראל אל המציאות באפריקה? אולי כנראה אתה יודע, אין ברירה, אנחנו לא יכולים לתת פתרונות לכל מה שמתרחש באפריקה. תאפשר לי רגע אחד להגיד לגבי המסע ומתן. התוכנית שלנו למצוא כמה ערי מקלט, מקומות שבהם כן, תהיה בעיה להיכנס. אוקיי. בשגרירויות, באוניברסיטאות. אנחנו בחודש הקרוב ניפגש אוקיי. עם שגרירים, ניפגש עם אוניברסיטאות, ונציע להם, קחו כמה פליטים שאתם מוכנים אצלכם, המשטרה לא תוכל להיכנס לפי יואל, ההסכם. אפשר גם להגיד מסתננים, יש פה הרבה מתן. מסתנני עבודה, לא רק פליטים, יש פה הרבה מסתנני אתה עבודה. אתה יודע שכשהם עברו כן. את הגבול, אמרו להם, תגידו שאתם מסתנני עבודה, וככה יקבלו אתכם. טוב, נו. והשלום שאתם חוששים לחיים שלכם. יואל מרשק. מכל העניין, רגע, מכל העניין... משפט אחרון, כי הזמן שלנו נגמר. העניין, כן. אין התארגנות של... של הסתרה, ואין התארגנות שלמה okay. של כל הקיבוצים, כולנו קולטים, אנחנו עוברים קיבוץ-קיבוץ. הבהרת בונים, את זה? זה החלטה של הקיבוץ, של אותן משפחות, כל קיבוץ סוברני להחליט, אבל יש לך גם, תתפלא, מועצות אזוריות, יואל, ערים, קהילות, רבה. שמוכנות לקבל סיימנו. את הפליטים. תודה רבה לך שבאת אלינו.